דברים שאנשים עשו והתחרטו עליהם אחר כך. והפעם, תוכים. על ראש הברוש שבחצר שמחה והמולה, שם כל הציפורים בעיר הקימו מקהלה. כולן, כולן, יונים ועורבים, זרזרים וירגזים, כולם התאספו ביחד כדי לשיר במקהלה. אבז לבן מצח עם קוקייה מזרחית, יסעור מצוי עם עורבני שחור כיפה. לא היה אכפת להם מצבע אור, ולא עניין אותם מה המקור של כל ציפור. הם ראו לנגד עיניהם פשוט ציפור. סוויט סוויט ציפור. לכולם היה מקום במקהלה, ובאמת, אבל באמת, שיש ציפורים עם שמות כאלו. תבדקו אותי, אני לא ממציא. ואיזה יופי, אך, איזו אחדות. ואיפה אנחנו, אה? כן. לכן כולנו, כולנו ללא יוצא מן הכלל, אוהבים ציפורים. כולנו! חוץ מהבריטים. לונדונים, ליתר דיוק. וזה גם לא כל הציפורים, רק אחת. טוב, אל תתקטננו. זה משרת את התוכנית. למה? ואיך כל זה קשור לדברים שאנשים עשו והתחרטו עליהם אחר כך? או, אני אסביר. כמו כל טרגדיה, גם המקרה שלנו מתחיל בסיפור. זה היה עוד בוקר רענן שפקד את מערב לונדון. ניק היידן, סופר בריטי מוכשר, התעורר למשמע קולות הציפורים שהתיישבו על ענף סמוך לביתו. הוא מת על זה. ציוצי הציפורים נותנים לו השראה ליצירותיו הספרותיות. באותו בוקר הופיע לפתע תוכי בצבע ירוק זוהר בעל מקור ורדרד. התוכי התיישב על כתפו של ניק, וניק הוא הוקסם באותו רגע, והוא הציע לתוכי מעט מהעוגה שבצלחתו. התוכי חטף את העוגה מידו של ניק והתעופף משם במהירות. ניק צחקק לעצמו ואמר, איזה תוכי חמוד. לא עברו 10 שניות בודדות, ופתאום רעש מסתורי פילח את אוזניו של ניק. רעש צורם שהתגבר והתגבר. עדר של תוכים בצבע ירוק זוהר בעל מקור ברדרד דאר לכיוון חלון ביתו של ניק. עיניו נפערו לרווחה עד שכמעט יצאו מחוריהן. מה קורה פה? מה לה... תוכי. נכנס לו תוכי לפה. ומאז ועד היום... ניק שונא תוכי. והוא לא היחיד. אנשים רבים במערב לונדון מתלוננים על רעשים שמטריפים אותם. חקלאים בעלי שדות עומדים חסרי אונים מול הרעב הבלתי נדלה של התוכים הארורים האלו. ולילדים קטנים שמבלים בפארקים נמאס להחליק על הקקי שלהם. הם נהיו פשוט מגפה, זה נורא ואיום. אז מי אתה, תוכי ירוק זוהר בעל מקור ורדרד? אה? אז למעשה המקור של הציפורים האלו הוא בכלל באפריקה. אז איך לעזאזל הם הגיעו לאנגליה? אירופה? או, לשאלה הזאת יש כמה תשובות. יש את תיאוריית בוגארט. בסרט המלכה האפריקאית משנת 1951, בכיכובו של אמפרי בוגארט, מסופר על שני אחים בריטים שנמצאים באפריקה בזמן מלחמת העולם הראשונה. הסרט צולם באולפנים בלונדון, אבל כדי לדמות כמה שיותר את הסרט למציאות, הביאו גם חיות מאפריקה. וביניהם, תוכי ירוק זוהר בעל מקור ורדרד. כן. חוץ מזה, יש את תיאוריית ג'ימי הנדריקס. כן, הזמר והגיטריסט ג'ימי הנדריקס. בשנות ה-60 צמחה לה התרבות של ילדי הפרחים, ההיפים. וג'ימי הנדריקס היה בעצמו היפי, אבל הארדקור. מסופר עליו שבמהלך הקריירה המצליחה שהייתה לו בבריטניה, הוא שעה בדירת חברתו בלונדון. שם היא החזיקה כלוב של תוכים בצבע ירוק זוהר בעלי מקור ורדרד. וכמחווה לשלום ולחופש, הוא שחרר אותם לאוויר העולם. איזה היפי מוזר. אבל אנחנו מדברים על שנות ה-50 וה-60. מה קרה בכל השנים האלו שדווקא בשנות ה-2000 המוקדמות, התוכים הירוקים זוהרים בעלי המקור ורדרד התחילו להפריע לבריטים? גם לזה יש תשובה. התוכים הירוקים זוהרים בעלי המקור ורדרד היו קיימים לאורך המאה ה-20, בגלל בוגארט או הנדריקס, אבל בקבוצות קטנות. לקראת תחילת המאה ה-21 התרחשו שני אירועים שהשילוב שלהם גרם לנסיקה במספר התוכים הירוקים זוהרים בעלי המקור ורדרד. התוכים הירוקים זוהרים בעלי המקור ורדרד רגילים לאקלים חם ולתזונה של צמחים אקזוטיים, כמו שהיה להם באפריקה. ובתחילת שנות ה-2000 היה בלונדון אקלים חם, אבל יותר מהרגיל, ונהיה שם משום מה איזה
טרנד של גננים לגדל צמחים אקזוטיים. איזה מוזרים הם. ובום, מכמה מאות בודדות של תוכים ירוקים זוהרים בעלי מקור ורדרד, נהיו עשרות אלפי תוכים ירוקים זוהרים בעלי מקור ורדרד. והנה, אמפרי בוגארט או ג'ימי הנדריקס הארורים עשו דבר אחד שלונדון כולה התחרתה עליו אחר כך. ומה שנשאר לי להגיד לכם זה ציף ציף, שריק שרק, בולבול בולבול בלבל, לה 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 לה, וכל מי ששמע אמר, אך, איזו מקהלה. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.